מה זה? מה זה? זה הבית שגרתי בו עד שמשטרה באה והוציאה אותי ממנו. נדב אימלפרב, אני בן 41. מבחינתי משפחה זה היה ערך עליון, עד שכבר המצב אילץ, המציאות אילצה אותי לברוח. למה לא נשארת? יא חתיכת הומו מסריח, יא זבל! אני אמרתי לך לא לצאת! אני אמרתי לך לא לצאת! נכון? נכון. שאלוהים ייקח אותך, שישרוף אותך, יא בן זונה, יא מסריח! אני אמרתי לך לא לצאת! אבל אני אמרתי לך לא לצאת! הגעת כבר עד לשם, יא נעל בית, יא מסריח, יא חתיכת תינופת, עד לשם הגעת שאלוהים ייקח אותך. אני אמרתי לך לא לצאת. למה אני על רכו, יא חתיכת בן זונה מסריח? האלימות היא לא הייתה מתחילה כשאני מגיע הביתה בדרך כלל. איך שאני מגיע זה היה המבט של לשרוף, של הולכת לשרוף אותך. קללות, השפלות, הכל. זה יום יום. זה המצב הקבוע. היה כבר פירוד ראשון בעבר, שגם הוא מאותה סיבה, רק שהדברים עוד היו עוד פחות חריפים. כשחזרנו, התחילו שוב פעם אלימות, בהתחלה מילולית, זה חריף, אלימות פיזית, שבירת חפצים, יריקות על הפנים. בהרגשה, אתה ממש שבוי מלחמה בארץ זרה, ככה זו התמונה שמצטיירת לי כל פעם בראש, שאומרים לך מתי לאכול, מה לאכול, איפה לישון, איך לישון, מה לעשות. אם אתה לא עושה איומים, אם אתה לא מקשיב לצרכות ולאיומים, מתחיל האלימות הפיזית. אני שואל את הילד שמלמד אותו ימים בשבוע, איזה יום היום עושה ככה מצד? ביום שאבא ימות, זה היום. יום אחד היא התעצבנה, לקחה את הפח השפה, נדבר פח השפה כאילו עם שקית, שפכה את הפח על הרצפה וניסה לקחת שקית ושפוך עליי, לא הצליחה כמעט, כי הוא פגע טיפה, אבל כל הרצפה, חסך שאתה לא מנקה את זה, יושב, מנקה. שובר לך כוס על הרצפה, עם הילדים דורכים על הכוס הזאת, עם זכוכית אחת נכנסת לרגל שלהם, אני רוצחת אותך. זה יום היום האחרון שלך בחיים. משה מתחיל לחפש זכוכיות ככה, שחס ושלום היא לא תמצא זכוכיות, קודם כל שלא יקרה משהו לילדים, כי היא לא תנקה את זה. אבל גם חוץ מזה, אם יקרה משהו לילד אפילו קטן, הזכוכית הזאת הלך עליי, כאילו, זה מכות. זה פיצוצים, כאילו. זה פעמים שכאילו אני מדבר איתך ולא אכפת לה, כאילו יש לה כאילו קטע של אג'נדה של נקמה בראש, זה רק נקמה. העד יכול להיות על הידיים שלה והיא פשוט תרביץ. ואני, כשהגנתי על עצמי, כשהעד היה על הידיים שלה, הייתה אומרת, העד על הידיים שלי, אמרתי, אני יודע שהעד על הידיים שלך, אני לא עושה לך שום דבר, כי פשוט עזבי את הילד, שים אותו בלול. עזבי, את רוצה להרביץ לי, תרביצי לי, אבל הילד על הידיים שלך, שים אותו רגע אחד בלול. מרוב מחשבות אתה פשוט נתקע במקום, אתה לא יכול להגיב. ובתוך ההליך הזה, אני כל הזמן חושב עם עצמי, איפה אני אשם? איפה, מה עשיתי? איפה אני יכול להשתפר? כאילו שבאמת יש משהו שמצדיק את האלימות שלה, פיזית או מילולית. היו המון מצבים שראיתי שחור בעיניים, שראיתי שחור בעיניים ממש בקטע של כבר, אני ככה, מרגיש את הידיים שלי, ו... ופשוט לא מגיב. הייתי בתפיסה מאוד חזקה, גברים לא עוברים אלימות. כאילו כן, נדיר. פעם ב קורה לגבר שהוא חווה אלימות. אחרי זה, הייתה תקופה
כשנכנסתי לכל מה שקורה בהליכי גירושין, שאומר, נשים לא עוברות אלימות. זה גברים בעיקר עוברים אלימות. עד שהגעתי למקום שהבנתי, שני הצדדים עוברים אלימות.